בעזרת השם יתברך, נראה לדבר מענייני הפרשה ומענייני הזמן. כולם יודעים, אנחנו נמצאים שבועיים בדיוק מראש השנה. עוד שבועיים כעדנה, כבר נהיה בראש השנה, בין שני של ראש השנה. ירצו שיהיה שנה טובה ומורכת, חתימה טובה לנו, לכל ישראל אחינו. כאן פרשת השבוע, פרשת כי תבוא, יש מעמד נורא. מעמד נורא, מה אני מתכוון? הרי משה רבנו עליו השלום, קודם סילוקו של צדיק, מביא וקורא לכל בית ישראל, ויצב משה את העם ביום ההוא לאמור. הביא את כל בית ישראל, למעלה מ-60 ריבו עומדים. מה רוצים? אלה יעמדו לברך את העם על הר פריזים ועוברכם את הירדן, וחלק השני של השבטים יעמדו בהר עיבל, וענו הלוויים ואמרו אל כל איש ישראל, כל רם, שכל בית ישראל ישמעו את הדברים הללו. וכתוב פה שמשמו 11 ארורים בר מינן. הגמרא אומרת, אם זה ארור, אז פירושו חרם בו, נידוי בו, שבתא בו, שתיבות נחש. השם ישמו, וכאן כל בית ישראל, כל העם עומדים שם, שומעים את מה שהלוויים אומרים, ואמרו אל כל איש ישראל. הלוויים אומרים בקול רם, וענו כל ענייה בתורה בקול רם. מוגש כל רם, כל האורים וכו' וכו' וכו'. וכל עם ישראל, אלפים, רבבות, רבעות אנשים עומדים, ואחרי כל דבר כזה עונים אמן, אמן, שכך יהיה, אמת הדבר ושכך יהיה. נורא נוראות. אחד מהם מה הוא? ארור מכה רעהו בסתר, בסתר, ואמר כל העם אמן. מה זה? איך יכול אדם להיות מכה את רעהו, וזה לא בגלוי, וזה בנסתרות, בסתר, איך זה יכול להיות? אומר רש"י, רש"י עמד על השאלה הזו, אומר, מכה רעהו בסתר, הלשון הרע הוא אומר. אבל עכשיו אנחנו מבינים מה כתוב פה. ארור מכה רעהו בסתר, מה שאומרת התורה, זה יש הכאה שהיא בדרך לשון, בדרך אמירה. ראיתי בתוספות על התורה, הם אומרים, רמז נורא לדבר הזה, בסתר בגימטריה וחילות, כך הם אומרים, לקמידה ולרמיזה באורייתא. על זה אני רוצה היום להעריך וללמד את צורת המשפט הנורא ביום ראש השנה. איך כל בית ישראל, כל העולם כולו, מה שאנחנו אומרים בתפילה, עוד שבועיים, מה אנחנו אומרים במוסף? מי שקורא את זה כולו, כל גופי ירטט, מה אנחנו אומרים שם? אתה זוכר מעשה עולם, ופוקד כל יצורי קדם, אין שכחה לפני כיסא כבודו, קדוש ברוך הוא, הכל רשום, מנוי, בדוק, הכל נמצא אצלו. על המדינות בו יאמר, זה דין כללי. למדינות בו יאמר, איזה לחרב, איזה לשלום, איזה לרעב, איזה לסובע. הנה, יש מקומות שאנחנו רואים את זה בחוש, מלחמות כל הזמן, רעב כל הזמן, שנשמור. הכל בראש השנה בשעת התקיעות, כמו שאמר רבינו ישראל מסלנט, וגם הרש"ש שאומר את זה על פי הזוהר. זה דין כללי, דין פרטי, ובריאות בו ייפקדו. אחד אחד עוברים לפניו מדבריו כבני מרום בראש השנה, אין אחד יוצא מן הכלל, בורות בו יפקד, להזכירה, לחיים וכולי, כמו שכתוב שם במוסף.
מי לא נפקד? האם יש אחד בכל הנבראים כולם שלא יבוא התיק שלו והחשבון שלו בראש השנה? מי לא נפקד כיום הזה? מי? כולם, כל בית ישראל, כל העולם כולו, כל הייצור. שבוע שעבר דיברנו בשם רבותינו המפרשים שזה הביאור גם כן ספרי חיים וספרי מתים. גם אם אחד שהלך לעולמו לפני 100 שנה או 200 שנה, בראש השנה תשע"ט המתקרב ובא עלינו לחיים טובים ולשלום, אנחנו כל ישראל אחינו, גם הוא נפתח הספר שלו. והסברנו שבוע שעבר בהרחבה. אז מה אנחנו צריכים עכשיו בימים האלה? יש לנו עוד שבועיים, כמעט שבועיים, שהם ימים של סייעתא דשמיא, של ידידות, של אני לדודי ודודי לי, מוכרחים להתעורר לתשובה, לתיקון המעשים, לחיפוש, למשמוש בפעולות, במצוות, לחפש עצות, לחפש סנגורים. ויש המשגיח זצ"ל, רבנו הגדול הרב יחזקאל, כותב במאמרים שלו עליו השלום קדוש השם, אומר, עצם זה שאדם יושב ומחפש, בודק ורוצה, איזה סניגורים אני יכול להביא, איזה עצות טובות אני יכול להביא לראש השנה, זה עצמו כבר מעורר עליו רחמי שמיים. עצם זה שרואים אותו שהוא דואג, שהוא מחפש עצות, מחפש איזה מישהו שימליץ טוב בעדו, זה כבר בשמיים מעורר עליו רחמים. ביובל, למעשה שסיפרנו פה כמה פעמים, יש ספר טוב על ימי אלול, ראש השנה, זה נקרא קודש אלול. דיבר אז מביא תלמיד חכם, ושם ראיתי שהוא מביא סיפור מדהים. סיפור מדהים. אומר רבי אלפיאן זצ"ל, שהשבוע היה עושה את שלו ביום שישי, בכף, מביא סיפור מה שהוא ראה. אומר, היה משפט שם ברוסיה לפני 100 שנה יותר, אבל בזמן הצאר, ושניים נבדעו על ידי המלכות, ושניהם עשו את אותו עוון, שניהם עשו משהו כנגד המלוכה. אותו בדיוק, אותו עוון, זה עשה וזה עשה. והסיפור מפורסם, אומר רבי אלפיאן זצ"ל מספר, שהוא היה שם וראה, אחד ישב כולו בדאגה, כולו רועד ורוטט מהמשפט מה יעשו לו השופטים. ראו על בנה, או שהוא חיוור, או שהוא דואג, או שהוא כל הזמן יושב במתח, דואג. השני לא חל ולא מרגיש, ככה יושב שקט ושענן, כאילו הכל בסדר גמור. לא זו אף זו, גם הוציא מסרק והתחיל להסתרק גם, אתה מבין, הסתרק לו. מה הסוף? כל אחד יודע. השופטים ראו את הראשון, שהוא רועד, שהוא דואג, אמרו, הוא כבר למד לקח, יותר הוא לא יעשה דברים כאלה. כבר רואים שהוא הבין מה הוא עשה ומה מחכה לו, אז הוא כבר בסדר. אמרו לו, תצא, זכאי. את השני לקחו לעץ התלייה ברינה. אם לא אכפת לו ולא רועד, אז פירושו של דבר שאין לו מורא מלכות, פירושו של דבר שיכול להמשיך הלאה לעשות דברים כאלה. אין לו רתיעה, אין לו יראה, יושב, הוא מסתרק לו גם כן. ככה אין לו תקנה. אומר הרב, מפה למדנו שכשאדם באמת מחפש עצות, הוא יודע, זה משפט, עכשיו קראנו, מי לא ייפקד ביום הזה? אז זה עצמו, הוא בשמיים, תראה, הוא מבין מה העניין, מבין שזה יום משפט, מחפש עצות, מחפש סנגורים, אז הולכים איתו, וכמו שאמרנו, בזכות. אבל אם בסדר הכל, לא אכפת לי משום דבר. אז חלילה חלילה, גם אומר רבי אלפיאן, דבר נורא. אז צריכים לחפש את הסנגורים, את העצות. העצה הראשונה, שנדע בדיוק איך המהלך, צורת המשפט, בראש השנה של כל אחד. מה הכוונה? לזכור ולדעת, ברור, השופט של האדם בראש השנה זה הוא עצמו. האדם, לפי ההנהגה שלו עם הזולת, כך בדיוק יהיה המשפט שלו. נמצא שהאדם הוא ששופט את עצמו, ומסתכלים בשמיים
על פעולותיו, על מעשיו. איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? רבותינו גילו את הסוד הזה. מה אמרו? אמרו, ונתן לך רחמים ורחמך. כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. כאן מתגלה הסוד, שורת המשפט בראש השנה. רבותינו אמרו כלל, דע, מי שמתנהג בחסד, ברחמנות, בביטור, בלימוד זכות על השני, כך בדיוק הוא יישפט בראש השנה. כי כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. מפרש המסילת ישרים, דברים נוראים. רבותינו אמרו כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים, אבל לא גילו לנו את המועד, את הזמן שירחמו עליו. תקשיבו. אמרו במסכת שבת דף קנ"א, ונתן לך רחמים ורחמך, כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. וזה פשוט. זה מושכל, ברור, מבורר, פשוט, כל בר דעת מבין את זה. כי הקדוש ברוך הוא מודד מידה כנגד מידה. זה כלל הקו של צורת המשפט, איך מתנהגים במשפט של האדם, מידה כנגד מידה. ומי שמרחם ועושה חסד עם הבריות, ככה ההנהגה שלו, שהוא גומל חסדים, מבטר, מלמד זכות, מעביר על מידותיו, אז גם הוא יזכה לזה. יותר מזה, מי לא מכיר, דיברנו על זה פה הרבה פעמים, את הגמרא הנוראה, נוראה, מבדילה את הרעיון, במסכת ראש השנה בדף י"ז, שם הגמרא אומרת שלמי נושא עוון, למי שעובר על פשע, שכל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל פשעיו, ואומר רבנו יונה בשער הראשון משערי תשובה סימן כ"ח, וזה פתח תקווה נכבד מאוד. יש לנו פה פתח תקווה לכולנו, יהיה מי שיהיה, אם באמת נקנה לעצמנו את הדרך הזו, את המהלך הזה, טוב מאוד. אומר רבנו החפץ חיים זצ"ל בספרים שלו, פלא מה שכתוב בגמרא שם, כל המעביר על מידותיו, אומר רש"י, מה זה נקרא מעביר על מידותיו? מניח, מניח את מידותיו, פירוש, פגעו בו, העליבו אותו, ציערו אותו, ויש לאל ידו להשיב להם גם כן. מה אתה חושב, שאני לא יכול? גם אני יכול להחזיר, גם אני יודע לצעוק, גם אני יודע לעשות, אבל מעביר על מידותיו ומניחן והולך. אז מעבירים על כל פשעה, מוחלים לו על פשעה, ויותר מזה, אפילו, חלילה, פסקו לו בית דין של שמיים, שלא יחיה, אבל כיוון שהוא מתנהג באופן הזה, אז מעבירים על כל פשעה ויחיה. והסיפור הידוע, הזכרנו אותו הרבה פעמים, אומרת הגמרא, רב הונא ברייד רב יהושע חלש, אחד מגדולי רבותינו האמוראים, רב הונא ברייד רב יהושע, לא על אף אחד נהיה חולה. דיברנו על זה הרבה פעמים. על רב פאפה לשיו לבי, נכנס רב פאפה לבקר אותו. מצווה גדולה, שיבדקו חולים. גמרא מעריכה בזה נוסף נדרים, דף מ' כמה שכר גדול. חזיה בחליש לעלמא. הרעה שכבר המצב, איך אומרים, חמור ביותר, והם קוראים לזה מצב קריטי, שעוד איזה זמן קצר, והרב מסתלק אחר למרבה. מצב חמור, עוד איזה רגעים, כבר משמעתו יוצאת. אמר להו רב פאפה לבני הבית, הסבידו לזבדתא, תכינו לו צדה לדרך. כבר הסברנו איזה צדה לדרך, מה המת לוקח איתו? מה לוקח איתו? תכריכים, קבר, מכינים לו נר, מביאים, אני יודע מה, חברה קדישה, שיטפלו בו. אז אמר למשפחה, תראו, מצב כבר חמור ביותר, נשאר לו עוד איזה זמן קצר לחיות, ורב הונא ברייד רב יהושע, אז תדאגו לו, תראו לו קבר, תקבלו לו תכריכים, חברה קדישה, מה שהמת צריך. היא ראה מצב בריאים שכבר חלילה. בסוף, התפח, רב הונא ברייד רב יהושע עברי, נהיה בריא, ראינו דברים כאלה. הרבה פעמים קורה דבר כזה, שחושבים, די, הנה כבר הגיע לרגע האחרון שלו, וכבר גומר, ובסוף מן השמיים משאיר אותו בחיים. חשבונות של שמיים אנחנו לא יודעים. הרבה פעמים כתוב בספרי מוסר שיש רופאים שהם
משמיצים לקבוע זמן, זה חודשיים, זה שבועיים, זה שנה, יש להם כאילו ידיעה כבר מתי כל אחד ואחד. והסוף, שהחולה זוכה להספיד את הרופא, כידוע, אתה מבין? למה? כי בורא עולם, בידו תלוי הכל. הכל פנים, בסוף העברי, אומרת הגמרא, שרב הונא, אשר הפאפה היה משתמט, בורע, מלהיפגש עם רב הונא, רב הונא ברי לנו ישר, וזה מובן. אדם שאמר למשפחה, תכינו תכריכים, תגיעו לחברה קדישה, לא נעים לפגש, תזמנת לחברה קדישה, נפגשים, לא נעים. אבל, אומרת הגמרא, בסוף נפגשו, כמה יכול לברוח ממנו? יום, יומיים, חודש, בסוף נפגשו. אמר לרב הונא ברי לרב יהושע לרב פאפה, אתה צודק, אתה צדקת, בזמן שאתה אמרת למשפחה שיכינו את מה שצריכים לנפטר, את הנר, את התכריכים וכו', אתה צדקת. כי בשמיים פסקו שרב הונא ברי דרב יהושע בדין של שמיים פסקו שלא יחיה. אבל, קדוש ברוך הוא השתבח שמו, חי וקיים, ואמר להם, לא, אני לא מסכים לפסק הזה. למה? אילו לא מוקים במילי, לא תקומו בידי. רב הונא ברי דרב יהושע, המידה שלו, ההנהגה שלו, הצורה שהוא מתייחס אל הבריות, אל הזולת, בחן, בחסד ורחמים רבים. הוא מבטר, הוא מעביר עמידותיו, אז מוכרחים גם אנחנו להתנהג איתו באותה צורה. לבטר לו, לבטר לו. כן מגיע, לא מגיע, אבל יש כללים. מידה כנגד מידה. הוא הולך בקו הזה, ככה ההנהגה שלו עם הבריות, עם הזולת, אז ככה צריכים לעשות, נשאר בחיים. כך אומרת הגמרא, אומר החפצן זצן, תראה, מה כתוב פה? נפסק עליו בשמיים שלא יהיה. אבל כיוון שהקדוש ברוך הוא, כמו שאומרים קצת שרים, הקדוש ברוך הוא מודד מידה כנגד מידה, אז מוכרחים להתנהג איתו גם כן כך. זה כאן הצוזי צורת המשפט. ומי שמרחם ועושה חסד עם הבריות, גם הוא בדינו ירחמו וימחלו לו על עוונותיו בחסד. וזה פתח תקווה נכבד מאוד. כאן המסילת ישרים מגלה לנו שמה שאמרה הגמרא, כל המרחם על הבריות מרחמים עליו מן השמיים, מתי? בדינו. מתי דינו של אדם? אמרו רבותינו, ראש השנה. עם הספרים? אמת, אבל זה רק דין אחד, יש עוד. מתי? אומרת הגמרא בתענית בשעת פטירתו של אדם. דין שלישי מתי? אומרת הגמרא בראש השנה, הרמב"ן מעריך בזה בשער הגמול, לעת התחייה. ביום הדין הגדול והנורא, אם אדם יזכה לחיי העולם הבא, שזה נקרא עולם התחייה, גוף ונשמה, ויהיה לעד לעולמי העולמים, דבור בבורא יתברך. השלושה משפטים, ראש השנה, לעת הפטירה, לעת התחייה. אז בדינו, בשלושה המועדים הללו של זמן המשפט, בוחנים, בודקים, רואים איך היה האדם הזה, איך היה מתנהג עם הזולת, עם החברים, אשתו, השכנים, כולם, בודקים אם הוא בטרן, אם הוא מעביר עמידותיו, אם הוא גומל חסדים, אם הוא מרחם, אז צריכים ללכת גם כן בקו הזה איתו, כי כך אומר בורא עולם, ככה מידה, מידה כנגד מידה. אז גמרו בדינו ירחמו הוא, וימחלו לו עוונותיו בחסד. ולמה? מפרש את מושג שרים, שהרי מחילה זו שמוחלים לו, דינו. אין כאן איזה מין פרוטקציה שעושים לו מסור פנים לפני משורת הדין. לא! על פי דין מגיע לו הדבר הזה. כי כפועל האדם ישלם לו. איך אדם מתנהג? כך התנהגו איתו. הוא מוותר, הוא גומל חסדים, הוא מרחם, הוא מלמד זכות. אז מוכרחים ללכת בקו הזה איתו מידה כנגד מידה. מחילה זו דין הוא, כיוון שהיא מידה כנגד מידתו. הוא מה שאמרו אבותינו שהזכרנו, ומי עושה עוון, ומי שעובר על פשע. ממשיך המשג שרים מילים נוראות. ומי שלא רוצה להעביר על מידותיו, או אינו רוצה לגמול חסד, אין אצלו ויתור, הכל לפי עומק הדין, אין אצלו לפני ולפני משורת הדין משהו, אז או שלא גמל חסדים, לא אכפת לו, מה מבקשים עזרה, תראה, לא ניקח, על מה ניקח, לא מעניין אותי, לא אכפת לי, אני בשלי, לא מעניין אותי רק אני. איפה החסד, איפה הבטלנות, איפה החמלה, איפה הרחמים, אין, אין, טוב.
ומי אומר בשעת שערים שאינו רוצה להעביר על מידותיו, או אינו רוצה לגמול חסד, הדין נותן! על פי שורת הדין ילכו איתו גם כן, שגם איתו לא יעשו אלא שורת הדין. אתה לא מבטל, לא יבטל. אתה לא גמול חסדים, אין חסדים. לא מלמד זכות, ולמדו על זכות. ככה זה נותן. לפי ההנהגה שלך, כפועל אדם משלם לו. אומר בשעת שערים, צועק, ראה אתה, מי הוא זה ואיזה הוא שיוכל לעמוד אם הקדוש ברוך הוא יעשה עמו שורת הדין? יש מישהו בנבראים שיוכל לעמוד בדין נקי, שהכל יהיה על פי עומק הדין, בלי משהו שיכנס בפני משורת הדין? אין. מי שיראה את הגמרא בערכים דף י"ז ראש עמוד א' ייבהל. אני רוצה להזכיר, תסתכלו שם בפנים. אין, אין אחד שיעמוד אם הקדוש ברוך הוא ילך עמו משורת הדין. כל ראש השנה, העסק שאנחנו עושים בראש שנה, מה עניינו? בונה של עולם. עמוד מכיסא דין ושב על כיסא רחמים. עם מי יזדק לפניו בדין? מביאים שופר, מביאים מלכויות, מביאים את כל הכוחות שאנחנו יכולים. מגייסים זכות אבות, עקדת יצחק, הכל. לא דין. לא דין, רחמנות. רחמנות, עמוד מכיסא דין, שב על כיסא רחמים. כך, יש עוד איזה החלטים שיתקיים. אבל דין, אוי ואבוי, מי הוא זה? ואיזה הוא? שיוכל לעמוד עם הקדוש ברוך הוא יעשה עמו שורת הדין. דוד המלך, דוד מלך ישראל, דוד מלך ישראל חי וקיים, משיח אלוקי יעקב, נעים זמירות ישראל, המלך החסיד. יש לנו עוד הפלגות על דוד המלך של ציור, מי זה דוד המלך? מה הוא מבקש? מה הוא מתפלל? מה הוא מתחנן? מה הוא אומר? אל תעבור במשפט את עבדיך, למה? כי לא יצדק לפניך כל חי. משפט? עומק הדין? אוי ואבוי. אל תבוא, אל תבוא. אז מה כן? חסד, רחמים, חמלה, חנינה. ומה כתוב במדרש? אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אני מראה לך את אוצרותיי. אחד האוצרות שיראה לו מה זה? אוצר מתנת חינם. רחום וחנון, לא לפי מעשיו של האדם. אוצר מתנת חינם, אוצר מתנת חינם. אמנם, אומר מסעד שרים, העושה חסד, אדם שכך הנהגה שלו, גומל חסדים, אכפת לו מהשני, דואג לו, בקר אותו, מאיר לו פנים, מחייך, מעודד, תומך, אם בגוף, אם בממון, אם בדיבור, לא חסר. הזכרנו את זה הרבה פעמים. העושה חסד, יקבל חסד. לפיתו גם כן, ההנהגה של חסד. כן מגיע, לא מגיע, אבל חסד יש כאן. וככל מה שירבה לעשות, כמה שיקבע בנפשו את העניינים הללו, של הוויתור, של החסד, של הלימוד זכות וכיוצא בזה, אז לעצמו הוא עושה, כך הוא ירבה לקבל. נמצא שמי הוא זה שפוסק את האדם, פוסק לאדם איך תהיה צורת המשפט בראש השנה איתו, הוא עצמו. זה סוד המשפט בראש השנה. יש לנו את השבועיים האלה, לזכור את הדברים האלה. לזכור, יש לנו עכשיו את היכולת שאדם יפתח את המהלך הזה, של מעביר על מידותיו, שגומל חסד עם הבריות, וממילא, כמו שמעון סד שרים, ככל מה שירבה לעשות, כך ירבה לקבל. ובכלל העניין, שלא לצייר לשום בריאה. ואפילו בעלי חיים, כמו שאומרת הגמרא, שרבנו הקדוש, שאמר, תניחו לה, לקרקש שלה, לחמודה שהייתה שם, שניחו לה, ירחם, לחוס עליהם, לא לצייר אותה. וכבר אמר הפסוק, יודע צדיק נפש בהמתו, שדואג לה לבהמה. ואמרו, צער בהלים דאורייתא, כללו של דבר, סיכום, הרחמנות, המידה הזו של רחמנות, של חסד, של ביטוי, וההטבה להטיב, לעזור לכל הנבראים, צריך שתהיה תקועה בלב החסיד לעולם, תמיד, בכל מצב, בכל זמן, לעולם, שיהיה מיטיב, מרחם, דואג לשני, תומך, עוזר וכו'. ותהיה מגמתו, כל המעלה, כל הכיוון, לעשות קורת רוח לבריות. זה מה שהוא עושה, תמיד קורת רוח, שדואג להם, אכפת לו מהם, מאיר פנים, מעודד, מחייך, תומך, ולא לגרום להם שום צער. אשרה ואשר חלקו, מי שמעמיד את עצמו על הקו הזה, ולעצמו הוא זוכה. לעצמו הוא זוכה. עכשיו, אחרי שראינו את היסוד הזה, נראה מה שפתחנו. הרי אמרנו
בראש השנה משפט. כולם. מי לא נפקד כיום הזה? וכל אחד רוצה שהקדוש ברוך הוא יתנהג איתו עם מידת החסד, מידת הרחמים, מבקשים את זה, בול מכיסא דין, שם על כיסא רחמים. אז צריכים לדעת איזה עצה, איזה סנגור אמרנו לאמץ. רבנו החפץ חיים זצ"ל כותב בספרים שלו, למשל בכבוד שמיים, יש לו ספר, כבוד שמיים, עניינו, זה קונטרס חשוב, עניינו כמו שהוא כותב בהקדמה בשער, החיבור הזה כבוד שמיים, מיוסד על הפסוק הבו לשם כבוד ברוס. אנחנו צריכים להיות דואגים לכבודו של בורא עולם, לתת לו כבוד ברוס, ובעבור זה גם אנחנו נזכה שנהיה מכובדים מאיתו יתברך. כי, כמו שאמרנו, אלה שהקדוש ברוך הוא מתנהג, לפי מה שאדם מתנהג, מידה כנגד מידה, אם אנחנו מתאמצים, משתדלים, מתחזקים, לתת כבוד לבורא יתברך, ומאלה גם הוא יכבד אותנו. הוא מה שאמר הפסוק, כי מכבדי אכבד. אם אתה רואה אחד שהוא מכובד, הווה אומר שהוא מכבד את הבורא, כמו שראינו בספר אהבת ישראל של החפץ חיים. וכאן, במאמר שלו, ראש קונטרס כבוד שמיים, מביא מאמרים המפליגים בעוצם שכר שמירת הלשון, או חס ושלום, איזה צרות, איזה אסונות, איזה פגעים במינה, למי שאינו נגזר בהם. אז, מה הוא כותב בפתיחה של הספר? כתוב דבר נורא, אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, יאהב אותנו, ויכנס לפני משורת הדין, יתנהג איתנו בהנהגה של חנינה ורחמנות. אבל יש פסוק קורע לב בספר משלי. שש הנה שנא השם ושבע תועבת נפשו. העתיק את זה רבן יונה גם כן בשער השלישי, בשערי תשובה. יש שישה דברים שאומר שלמה המלך עליו השלום בחוכמתו שהקדוש ברוך הוא שונא. שמי שעושה את זה, חלילה הוא נכנס בגדר שהוא שנוי לשמיים. והשביעי, תועבת נפשו של בורא עולם. אומר המדרש ויקרא רבה שהשביעי חמור מכולם ושקול כנגד כולם. כמו כל השישה, השביעי גם כן, ועוד יותר חמור מכולם. מה הם? אז הפסוק אומר, מה הם שהדברים של הקדוש ברוך הוא שונא? עיניים רמות. אחד בעל גאווה. אני ואני ואני ואין רבים בדו, רק הוא. או לשון שקר, אדם שחלילה הדיבור שלו לא אמיתי. כי רק איש אמת יעמוד אצל הקדוש ברוך הוא שהוא אמת, ומידתו אמת ותורתו אמת. אבל דבר שקרים, ואחד ששקרן, שהוא כל דבר עם שקר, בממון, בדברים אחרים, אז הקדוש ברוך הוא שנא אותו. שיש אלה שנא השם. רגליים מנערות לרוץ לרעה. יש אחד שנכשל בעוון, אבל ליבו שבור בקרבו. יש אחד רץ לעבודה. ככה, זה ביזיון שאין כמו לבורא בה. האחרון, החמור מהכל, שהוא השביעי, התועבת נפשו יותר מכולם, מה? משלח מדנים בין אחים. מה זה? משמרה ורכילות. איך יהיה מדנים? איך יהיה סכסור? איך יהיה שנאה בין אחד לשני? בא ואומר לו, אתה יודע מה אמר עליך? אתה יודע מה מדברים עליך? לא אני אמר כך, על מה אני אמר כך? מה? ככה מדברים עליי? נכניס בליבו שנאה, והוא שש ושמח. עשיתי עכשיו, יהיה ששון ושמחה. תתות ומריבות? אומר לו, חמור, משקר, מוסיף, משנה, אוי ואבוי. זה לא רק לשון הרע, זה גם מוציא שם רע. הרבה הרבה יותר חמור. זה החמור מן הכל, הסנוי, המשוקץ, המתועב בעיני שמיים יותר מן הכל. אומר רבנו החפץ חיים זצ"ל על הפסוק הזה, תראה גודל עונשו של מספר, שבא, אומר, רכילות, לשון הרע, הן בעולם הזה והן בעולם הבא, שהוא סנוי למלאכים. בשמיים כל המלאכים שונאים אותו. ומחפשים עליו
לעורר דין עליו. כי כפועל האדם ישלם לו. הוא מביא מדרש משלי, פרק י' שאומר, ברגע שאדם פה מדבר רעות על חברו, מיד עומדים בשמיים מלאכים, רגע, הוא מדבר על פלוני, מדבר על המוני, בוא נראה מה הוא. מיד מדברים עליו רעות. אז אני יוצא על השם הרע, על עצמו. אז הוא שנוא ישראל. וביותר מכולם, החמור, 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 שהוא שנוי לשם יתברך מאוד, רחמנא ליצלן. פלום תקנה יש לו, בא בראש השנה, עובר בחיים, זוכר בחיים, מלך חפץ בחיים. אתה פה, מסתלם מפה, מסתלם אותך. פחד, פחד. ביותר מכולם שהוא שנוי לשם יתברך מאוד, עד שנקרא תועבת נפשו, לא רק שנוי, מתואב, משוקס, נורא נורא עוד. לכן חובה עלינו ביותר. וכך אומר החפץ חיים משמירת הלשון סוף פרק ה', ההכנה הראשונה לקראת ימים נוראים, שאדם יפקח על הדיבור שלו. האם הדיבור שלו נקי, טהור, בלי עונאת דברים, בלי ניבול פה, בלי שקר, בלי רכילות, בלי לשון הרע? דבר ראשון, כך אומר, זו ההכנה צריכה להיות. וממילא זוכה לעצמו. אבל אם חס ושלום, בזה פרוץ, לא מקפיד, לא מתעניין, דבר. בשבע תאוות נפשו, משלח מדנים בין אחים, שנוי בשמיים, שנוי למלכים, שנוי לבורא, איך יבוא לפני מלכו של עולם? תחנן, תן לי חיים, תן לי ברכה, תן לי פרנסה, תן לי, תן לי. לא רוצה להסתכל עליו, נורא נוראות. אמרו רבותינו, זו השביעית, המשלח מדנים בין אחים, היא הקשה שבכולן, החמורה. ומותר לו לאדם שיקרא שוטה כל ימיו, השירו אותו שהוא מטורף, ולא ייכתב עליו שהוא מתועב לפני הקדוש ברוך הוא, בחבודה עצמו. ולהפך להפך, להפך להפך, אם הוא דואג לא לדבר רעות על אחרים, לא להשמיץ, לא לשון הרע, אז אומר הרב, לעצמו הוא עושה. תצחיים שם במאמר כבוד שמע פרק ראשון. מי שנזהר מלדבר לשון הרע, מלקבל לשון הרע, מלבד שנקיים בזה מה שכתוב בתורה, מה כתוב בתורה? לא תישא שם עכשיו, דרשו רבותינו, שלא ישמע לשון הרע. זה, לדעת את זה, זה עצמו רווח. עוד, תקשיב, השם יתברך מתנהג עמו מידה במידה, כמו שפתחנו, מידה במידה, שאין מקבלים קטגורין עליו. מה כתוב פה? דבר נורא. לא שאין לו, יכול להיות שיש לו, יכול להיות שהוא עשה עוונות, יש על המקטרגים בשבת, אבל לא יתנו להם לפתוח את הפה. כשיבוא התיק שלו בראש שנה למשפט, אז יגידו לחיים, עשה, שקל, תראו לו מדבר על אחרים, חייבים וצריכים ומוכרחים ללכת איתו לפי צורת ההנהגה שלו. הוא לא מדבר, אז גם עליו לא ידברו, אפילו שיש, לא ידברו. לחיים אתם שלום, אין, הולכים איתו. מתנהג השם יתברך עמו מידה במידה, שאין מקבלים קטגורים על ה... אין כתבו גם. וכך מצאים במדרש, המציע היה כהן בעל, השתהווה לעבודה זרה, לעגלים. והוא היה בבית אל, שם היה המקום שלו. והוא בא לפני ירובעם, לא ירובעם בנבט, אלא ירובעם בן יואש, שהיה כמה דורות אחריו. הוא גם כן לא היה צדיק יסוד עולם, הירובעם השני. ואמר לו, קשר עליך עמוס, עמוס הנביא, דיבר עליך רעות, והוא מורד למלכות, תהרוג אותו. מה? כי הוא התנבא. תראו שם בספר עמוס, בתרעשר, פרק שביעי, כתוב שם, שהמלך הזה ירובעם, בסוף יערג בהרת, וגם בית ירובעם כתוב, וגם עם ישראל חלילה, כבר יש עובדי עבודה זרה, יגלו מארץ ישראל. ארץ ישראל לא מחזיקה עובדי זרה, בעלי עבונות החיצה. מי שמע את זה? זה הרשע הזה, המציע, שהוא היה כהן לעבודה זרה, הלך אישי אצל המלך, אומר לו, אדוני המלך, את יודע מה אמר עליך עמוס?
עמוס אמר שאתה תערב, מה שיקר? לא אמר עליו, אמר בעצם ומה. ועוד שכולם ילכו לגלות וכולם חלילה חלילה. מה ענה לו? כך הוא אמר לו, בא אצלו הרשע הזה ואמר לו. כך אמר עמוס, בחרב ימות ירבעם, בישראל גלו יגלה מעל אדמתו. אז תעניש אותו, תהרוג אותו. ככה מדברים, שהמלך יערה, מורד מלכות, בא ישים עליו. אומר המדרש פלא, ישיב לו ירבעם בן יואש, אמרנו, אולי הם הצדיקים. לא! אתה אומר, אתה לא אומר נכון. לא אמר אותו צדיק כך. עמוס לא ידע דרכה. עמוס הוא נביא, שהוא מדובר בבורא יתברך, והוא לא יגיד דברים כאלה. ואף אם תאמר שאמר, אתה אומר שהוא כן אמר. לא מפי עצמו אמר, הוא לא המציא מעצמו, אלא מפי הקדוש ברוך הוא. הוא נביא. נביא לא יכול לעצור ולמנוע את עצמו ולהתנבא. זה נקרא כובש נבואתו, חייב להתאבד לשמיים. אם הוא מקבל נבואה, חייב לומר אותה. נביא מלשון מיל שפתיים, שהוא מדבר ומוכיח את ישראל, וכל הנביאים כולם מתנבאו על התשובה. הוא אמר להם עמוס, מה אתם חושבים? תהיו הרשעים, תעבדו עבודה זרה, והייתם שוב פה לבטח, אין דבר כזה. יבוא מלך אשור, יבוא מלך בבל, וחלילה חלילה. וכך היה, זה שמו. אז אומר הרשע הזה, המלך ירבעם בן יואש, לא, אני לא מאמין שעמוס הנביא אמר את זה. ואם הוא אמר, וכי מפי עצמו אמר, בטח הוא קיבל נבואה. תשמע מה אומר המדרש. אמר הקדוש ברוך הוא, כשהוא שמע את הדברים האלה של ירבעם בן יואש, הדור עובדי עבודה זרה הם, הדור הזה כולם עובדי עבודה זרה. וראש הדור, המלך בעצמו, שהוא הראש של כל האנשים שבמדינה, הוא עצמו עובד עבודה זרה. אבל בזכות זה שלא קיבל לשון הרע, שכשבא אצלו המציע הכהן הרשע, המלך ירבעם בן יואש לא קיבל את הדיבור הזה, לכן אתן לו שכרו. פלא, פלא. אותם עיירות שיהושע בן נון כמה מאות בשנים לפניו, לפני ירבעם בן יואש, לא כבש מארץ ישראל, היה עדיין מקומות שיהושע באותם השנים של שבע שנות המלחמה לא הצליח לכבוש, אותם המקומות הללו, אותם העיירות הללו, שיהושע לא הצליח לנצח, לכבוש אותם, את זה אמסור תחת ידו של ירבעם בן יואש. ואלה, עובד עבודה זרה, משתחווה לצלם, משתחווה לבעל, משתחווה לעגל, אבל סוף סוף הוא לא קיבל לשון הרע. הוא צריך חשבונות בשמיים. אז אני אתן לו את שכרו מושלם. יהיה לו את כל הגבול, מה שיהושע בן נון לא כבש. מזה יבין כל אדם, כך הוא מביא פסוק, והוא השיב את גבול ישראל מלבוא חמת וכולי שכבש את הכל. מזה יבין כל אדם שיהיה זהיר בימי חייו מלקבל לשון הרע, לא לדבר ולא לשמוע ולא להאמין. במידה זו, אומר המדרש, נוהגת בכל ישראל בכל מקומות מושבותיהם. והסיבה, אומר החפץ חיים, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, הוא מקור הטוב והחסד. הקדוש ברוך הוא טוב לכל, הוא החסד, חפץ חסד ועושה חסד, עזר את העולם כולו, בחן, בחסד, ברווח, ברמי רבים, את כולם. ורצונו להטיב עם גבוריו, כל רצון הבורא יתברך, חסד הפצתי, רוצה להנהיג את העולם בחסד ומנהיג את העולם בחסד. זה הכוונה של בריאה. אבל יש כללים. נקבע בתחילת הבריאה, ברגע שבורא העולם ברא את עולמו, קבע כללים להנהגת העולם. מה? אם אדם זוכה ועושה מצווה, קנה פרקליט טוב בעבורו. אמרו המפרשים, מה זה פרקליט? פרקליט זה מליץ טוב. אבל למה קוראים לו פרקליט? אומר, כמדומני במדרש שמואל על מסכת אבות, שזה נוטרי קול. פרקליט, מה זה ליט בארמית? קללה. קללה, לאי קללה, קללה. יש לו פה פרק, מסלק. מסלק ממנו את הקללה. על ידי עשיית רצון הבורא, עושה את המצוות, עושה נחת רוח הקדוש ברוך הוא. ולהפך, חלילה חלילה, אם נכשל בעוון, קונה לעצמו קטגור. אומר החפץ חיים, טוב, יש קטגור. אבל כל זמן שהקטגור לא מקטרה, מיהו? לא מדבר.
אבל הקדוש ברוך הוא רוצה מאוד שלא יקטרגו. אבל אם אדם פה פותח את הפה, דבר לשון הרע, מעורר את המקטרג העליון, שגם הוא ידבר רעות על ישראל. אוי ואבוי, אוי ואבוי. אכן, מכל מקום הקדוש ברוך הוא רוצה מאוד שלא יקטרגו. אכן, אם יקטרגו, מוכרח לקבלם כביכול. כמו שידוע, מביאים, פסן גם כן מביא את זה במקום אחר, יש אחד שעשה משהו כנגד המלכות. כגון, שבנה שלא ברישיון. כן? בנה. חדר, או חצר, או בניין, לא ברישיון. אז כל עוד שלא ישינו עליו, השקט. אבל ברגע שמישהו הלך וישין עליו אצל העירייה, אצל המלכות, באים הפקחים ובאים המקפחים ומתחילים הבעיות. אבל כל עוד שלא היה, שקט. כאילו שעשה שלא כהוגן. לא כביכול כלפי שמי אדם כן. יש לנו, אבל אין מקטרי. ברגע שפה מישהו פותח פה ואומר, לא ניקה, הסקר, אז כאן תעורר מהקטרג העליון, ואז מתחילים הצרות. כי אם תורבאים למלכות ואומרים, זה הסקר, זה הסקר, הם לא יכולים להתעלם, חייבים לטפל בדבר. אומר, הקדוש ברוך הוא רוצה מאוד שלא יקטרגו. אחרי אם מקטרגים, מוכרח כביכול לקבלם. ולכן ירובעם בן יואש המלך, שלא רצה לקבל לשון הרע מן המציאה, שהכהן הזה הרשע בא בידי זרמוס, כך הקדוש ברוך הוא התנהג עמו, מידה במידה, ולא קיבל עליו. ולמרות שכתוב במדרש, כל התור עובדי עבודה זרה, והראש שלהם המלך שלהם עבודי עבודה זרה, לא מקבל עליו פיצוי. ויאומן כי יסופר עד רבה, קיבל את שכרו שהלחים את ישראל, מה שלא עשה יהושע. כך הדבר נוהג בכל אדם, ומה שאמרו רבותינו, אמר הקדוש ברוך הוא, מכל הצרות הבאות עליכם, אני יכול להציל אתכם. יש בכוחי, אני אעזור לך, אציל אותך. אבל, דבר אחד אני מבקש, מה? לשון הרע, עטמן עצמך. למה? חורש החפץ חיים, היינו, שאם הוא יהיה זהיר בימי חייו, מלדבר לשון הרע ומלקבל לשון הרע, גם הקדוש ברוך הוא ימצא בזה, במהלך שלו, ימצא בזה פתח לסתור פי המקטרגים ולקבל עליו. מה שמעתי, אתה רוצה לקטרג עליו, אבל אנחנו יודעים, מידה כנגד מידה. הוא לא מדבר עליך, אני לא יכול לשמוע אותך, תגיד. נמצא שהאדם בפעולות שלו, במעשים שלו, הוא שפוסק לעצמו מה יהיה איתו. וצהיים ממשיך ואומר, דברים באמת מחרידים. אם נאמץ אותם, נקנה אותם לעצמנו, אשרינו. מביא בשער התבונה פרק רביעי. מאמר רבותינו. ירגיל האדם עצמו לדון את חברו לקו זכות. ומי שעושה את זה, אשרה ואשרה חלקו בשני עולמות. בשני עולמות. למה? תקשיב. אמרו במסכת שבועות דף למד, בצדק תשפוט עמיתך. מכאן למדו רבותינו, הבא דן את חברך לקו זכות. והרבה מרבותינו הראשונים, רבן יונה ועוד הרבה, אומרים שזו מצוות עשה דאורייתא. ברגע שאדם ראה משהו שנראה לו שלא כהוגן, אבל הוא מלמד זכות עליו, אולי הוא לא ידע, אולי הוא שכח, אולי לא ידע חומר הדבר, אולי מה שאמרו לי זה לא נכון, השמיטו פרט, הוסיפו פרט, מקיים מצוות עשה בצדק תשפוט עמיתך. וגם, אומרת הגמרא במסכת שבת, יש לו מזה רווחים בעולם הזה. שכר מצווה באי עלמא לקה. אבל יש מצוות שיש להן קרן ופירות ואוכל מפירותיהן בעולם הזה. מי שלמד זכות זה אחד מהדברים שאוכל גם מפירותיהן, חלק מהפירות פה, ונשאר לו לעולם הבא קרן וחלק מהפירות הנשארים. אומר הרב, מה זה קו זכות? בין אם יש לצדד בעצם העניין שנשמע עליו, שהוא עליו כך, עשה כך, עשה כך. א', מי אמר שהוא לא צדק? אולי הוא צדק. זה אומר שהוא עשה כך, אולי בצדק. בא אתה מחליט שהוא לא צדק? בא אתה מחליט שהוא פושע? מי אמר? בדוק. או לימוד זכות באופן אחר, ששגגע בעל ידו. לא ידע. לפעמים אדם לא יודע כמה זה חמור, לא התכוון. ואפילו אם נברר שלא שייך בזה כל הלימודי זכות הללו, יחשוב האדם, אולי
חסר, אולי חיסר המספר איזה פרט אחד, לא תמיד אומרים את הכל. לפעמים הוא משמיט איזה עניין, ואז זה משנה את כל התמונה. או להפך, לפעמים מוסיפים מה שלא היה, מנפים את העניין, אז משתמע הכל, ואז נהיה פתאום מלהיות זכאי, נהיה מגונה. אומר, תראה את הגמרא במסכת שבת, דף קוף כ"ז שכולם מכירים על אותו פועל, כולם מכירים את זה, דיברנו על זה הרבה, אותו פועל שהיה בהר בגליל והלך 3 שנים לעבוד אצל הבעל הבית שהיה בדרום, ערב יום הכיפורים, אחרי 3 שנים שעובד אותו בנאמנות, אומר לו לבעל הבית, אדוני, אני חוזר עכשיו ערב יום הכיפורים, חוזר לאשתי, חוזר לבנים שלי בצפון, בגליל, אני מבקש את הכסף שמגיע לי, עבדתי אותך בנאמנות, מה שביקשת עשיתי, מגיע לי. מה אומר לו בעל הבית? אין לי. אין לי. אין לי מעות. טוב, אין מעות, שווה כסף ככסף. תן לי משהו אחר, תביא פירות, תן לי פירות, אין לך פה בשוק, יהיה לי כסף. אין לי. טוב, תביא לי בהמה, יש לך שם פרות, יש לך זה, תן לי. אין לי. תן לי קרקע, אין לי. תן לי את הסמיכות ואת המזרונים, אין לי. שלא יבוא לי ניסיון. אם אדם היה שומע פעם אחת אין לי, כבר היה עושה לשני 4 מיטות בדין, עושה קהילה, עושה רפא, הרג וחמד. מה זה אין לי? 3 שנים אני עובד לך בנאמנות. פתאום אתה אומר, אין לי, מה, אני לא מכיר אותך? אני נמצא איתך 3 שנים רצופות. אין לי, אין לי, אין לי, אין לי, אין לי. שמע כך, כל הזמן אומר, אין לי, אין לי בהמה, אין לי זה, אין לי פגמטיה, אין לי סחורה, אין לי, אין לי. הלך הביתה, השפיל כליו לאחריו, והלך לביתו, בצער גדול. ואני תמיד חושב, מתאר לעצמי, שהוא בא אחרי 3 שנים לאשתו שבגליל, שם הילדים והאישה, רואים אותו, אבא, ברוך בואך. מה הבאת לי, אבא? כלום. איזה פגישה, איזה מעמד קורע לב. 3 שנים לא ראינו אותך. עבדת, איפה, משהו? גלידה, במבה, משהו, כלום. כלום. תביא את המעמד, איזה צער, איזה עומת נפש. מה אומרת הגמרא? אחרי אחד, אחרי אחד, אז הבעל הבית הזה שצער כל הזמן אין לי, אין לי, עכשיו יש לי. לקח 3 חמורים, כך אומרת הגמרא, והטעין אותם, אחד הטעין אותו במיני מאכל, אחד במיני משתה, ואחד במיני מגדים, למפס לילדים, הביא להם כל מיני דברים טובים. אכלו ושתו, עשו סעודה, אז אמר לו, בעל הבית שואל את הפועל שלו הנאמן, הרי אתה ביקשת, תן לי שכרי, כן? מה אמרתי לך? אין לי. מה חשדת? איזה חשד עלה עליך בלב אליי? אני לא חשדתי. מה פתאום? שום חשד לא עלה. אמרתי, אולי בא לפניך איזה ספרה בזיל הזול, ואת כל הכסף המזומן שלך השקעת שם, אתה רוצה להרוויח. ובאמת ככה היה, באמת ככה היה. אחר כך שאתה שאלת אותי, טוב, תן לי קרקע. אמרתי לך, אין לי קרקע. מה חשבת? אמרתי, אני יודע שיש לו, אבל אולי הוא הזכיר אותה לאחרים עכשיו, אז אין אצלו, מה יעשה? נתן לי זה, הכיר את זה לאחרים, אין לו, נכון? אני לא ככה היה. כשביקשת, תן לי בהמה, ואני אמרתי לך, אין לי בהמות, ואתה יודע שיש לי, מה חשדת אותי? חס ושלום, לא חשדתי, כך אמרו לפועל, לא חשדתי. אמרתי לי, נכון, אני יודע שיש לו בהמות, אבל אולי הוא הזכיר אותם לאחרים, נתן לאחרים את הפרות שלו, שהחרישו בשדות שלהם. אז אין לו, הוא צודק. בקיצור, על כל דבר ודבר הוא לימד עליו זכות ואומר לו, העבודה, נשבע, נשבע בבית המקדש. כן, בדיוק ככה. לזה אני הכרתי ולזה אני הזכרתי ובכסף קניתי וכו' וכו' וכו'. וכשם שדמת אותי לכף זכות, כך מן השמיים ידונו אותך לכף זכות. אומר החפץ חיים, פה פתח תקווה נכבד מאוד לנו לראש השנה ולעת הדין הגדול עם הדין הגדול והנורא. אם אנחנו נקנה לעצמנו את הקניין הזה באמיתות, להיות דל חברו לקרסות. אומר הרב, מזה נלמד המעשה הנורא הנפלא במסכת שבת שקראנו בקיצור, איך צריך האדם לדון את חברו לקרסות, ואפילו אם אופן הזכות רחוק, פתאום אין לו כלום, זהו החכיר וזהו הזכיר וזה זה וזה זה, אתה רואה שכך היה. רב גרשם שיהיה, הרב ראש ישיבה של פונביץ', שהוא אומר בשם אמא שלו, הצדקת עליה שלו, שהייתה אומרת, צריכים לדון לקו זכות. ואם אי אפשר לדון לקו זכות, תדון לקו שטות. אתם מבין? פירוש, שהוא איזה שטות עשה פה, וכאן אתם לגדל על זכות. אתם מבין? כמה מיד הספר שלו, שצר הוא מצוין, עכשיו הדפיסו. אומר הרב, חפץ חיים זה הצד, בשער התבונה, פרק רביעי, כדאי להסתכל בפנים.
לפי רוב הרגלו של האדם במידה הזו, של המצווה הזו של לדון לקו זכות, כך ירוויח לעצמו, יתמעט ממנו אבון לשון הרע, ראינו מה זה, ששונא חלילה חלילה. ומאוד מאוד צריך האדם לחזק עצמו במידה הזו, לדון את כל האדם לקו זכות. למה? מה היא טעמה? כי על ידי המידה הזו, שהוא מתרגל לדון לקו זכות, או להפך חלילה, זה תמיד לחובה, תמיד לחובה, קל לאדם לעלות על עצמו שם צדיק או שם רשע לעולם. מה זה צדיק? מי נקרא צדיק? אומרת הגמרא במסכת ראשונה בדף ט"ז, קידושין דף מ', רובו זכויות. אם האדם רובו זכויות, אם האדם רובו זכויות, זה נקרא צדיק. אם חלילה רובו עוונות, כל אחד יודע. בינוני, מחצה למחצה. זה הכלל היסודי. אומר החפץ חיים, אם אנחנו נאמץ לעצמנו את המהלך הזה, להתחנך לדון לקו זכות, אז אדם מרוויח לעצמו לחיי הנצח, לא רק לראש השנה, אלא ליום הדין הגדול והנורא. למה? שמו מה אומר פה, פחדים, פחדים. אומר, קל לאדם לעלות על עצמו שם צדיק או שם רשע לעולם, כי ידוע, חובתו של האדם לזכותו תלוי לפי רוב המצוות והעוונות שיש בידו. כמו שאמרו רבותינו, אם רובו מצוות, הוא בגדר צדיק, ואם רובו עוונות, להפך. ועל זה אמרו בראש השנה בדף ט"ז, שלושה ספרים נפתחים ליום הדין. מפרש רש"י, לא בראש השנה מדובר פה, אלא ליום הדין הגדול והנורא בעת התחייה, אם אדם יקום מתחיית המתים או לא. צדיקים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיי עולם הבא. רשעים גמורים, דהיינו רובם עוונות וכולי. בינוניים צפצפים ועולים, מטה כלפי חסד, יש משפט חדש. עכשיו אומר הרב, תקשיבו פה משפט, לא ראיתי כדוגמתו. הנה, ידוע, בעניין הזכויות המצוות שיש ביד האדם, אפילו אם הם כחול, שומע מה זה? חול. אדם שיש בידו זכויות כמו חול. ראית פעם חול? חול ים. ראית כמה מהירים יש? מי יכול לספור אותם? מיליונים, מיליארדים, טריליונים ויותר, מה שאני לא יודע, את המספרים. חול! אדם יש לו זכויות, עשה כחול הים, לא יספר מרוב. אם הקדוש ברוך הוא יתנהג איתו במידת הדין הגמורה, לא יישאר בידו, כי אם מעט מזער. אדם שעשה במשך חייו מצוות, זכויות, כחול הים. אתה מבין מה כתוב פה? חפש חיים לא אומר גוזמאות. הוא אומר מציאות, מיליונים, מיליארדים. כן? אבל אם הקדוש ברוך הוא יראה כתוב עומק הדין, לא יישאר מהם אלא מעט, כך הוא אומר, מעט. למה? למה? כמה מהם לא ישלים לעשות אותם בכל הפרטים, באופנים הנצרכים? הרבה פעמים מחסר, לא משלים, מדלג, מקצר. וגם אותם שישלים כדין, נגיד שעשה את הכל על הצד הנכון, לפי ההלכה, איפה האהבה? איפה היראה? איפה השמחה? פרש שבוע, תחת אשר לעבדת, פרש שבוע שלנו. מה, מספיק שהוא קיים את המצווה? איפה השמחה במצווה? לא השמחה בסיום המצווה, בעשיית המצווה. יש אחד שהוא גומר, תראו, אחרי שהוא מקבל את הטלית, בבוקר חיוב גדול. גמרתי, כל ערוץ לאכול. לא על זה דיברנו. בשעת קיום המצווה, שאלו אותו, איפה האימה? בגללו ברכינו, אמרנו, קיימת? מה נענה? כללו של דבר. אם הקדוש ברוך הוא ידקדק חד ושלום אחר עשיית המצוות שלנו, ימצאו רובם בעלי מומים. זה חיסרון כזה, זה חיסרון כזה. והמצוות שישארו לו, כמו שצריך, נקיות נקיות, מיעוטה ומיעוטה נגד העוונות שיש לו, ואז יהיה שמו של האדם הזה רשע לעולם, לעולם הנצח. למה? רובו ככה. אבל, היפוך. פה פתח תקווה נכבד מאוד, אם הקדוש ברוך הוא יתנהג איתנו במידת הרחמים, ואמרנו, עם מי מתנהגים במידת הרחמים? מי שמתנהג ברחמים, שהוא דם מקפסו, שהוא מבטר, שהוא גומר חסד, אז יצאו לו פריחו דם כן כך. אם הקדוש ברוך הוא יתנהג איתנו במידת הרחמים ויחפש זכות בכל ענייניו, יישארו זכויותיו על מקומה. יותר מזה, אומר חפץ חיים, קדוש נורא,
אפילו אם ספרו את מעשיו, עשו חשבון, מה יותר, מצוות העבירות, ונמצא שיש לו רובו עוונות חלילה, קו של עוונות יותר מרובה, יותר גדולה, רובו עוונות, אם הקדוש ברוך הוא יתנהל עמו במידת הרחמים הגמורה, אז התמעטו ממניינם. פלא, איך התמעטו? פתאום הורידו לו מהעבירות שלו, יצאו את העוונות שלו? כן. למה? כי בוודאי יימצא כמה וכמה עוונות שיש לחסות עליו, שעשה אותם בשגגה, או בסיבה אחרת, לא הרגיש טוב, היה אותו יום כועס, היה עצבני, אני יודע מה, ילמדו עליו זכות. אז המלך כבר הצטמצמו וירדו. נמצא, מה שפתחנו אני מסיים, אדם בפעולותיו, במעשיו, בהנהגותיו, עם הזולת, קובע לעצמו את ראש השנה שלו. אם הולך בקו החנינה והחסד, עם עצמו בתנות, רחמים עליו מן השמיים בבינו. ואם אין אצלו דברים כאלה, תמיד לחובה, תמיד אין אצלו רחמנות, אין ניתור, אוי ואבוי. כללו של דבר, אם הקדוש ברוך הוא ירצה לחפש זכות על האדם, לא יימצא ממנו, זה לא יימנע, יש ברוך הוא כל יכול. וממילא, כשיתמעט קצת מהעוונות של האדם, כף הזכות תכריע, ואז יקרא שם צדיק לעולם, בהשראה, בהשראה, בהשראה. ומה אתה ימינת? מה שאמרנו. אומר החפץ חיים, כל זה תלוי לפי ההנהגה שהנהיג האדם את עצמו בימי חייו. מסתכלים, בוחנים, בודקים ורואים איך היה האדם הזה עם הזולת. אם היה הולך עם הבריות לדון אותו לקו זכות, ידון אותו לקו זכות. אם דרכו היה למד חובה על הבריות, מדבר עליהם רע, זה לשון הרע, וזה כך, והוא עשה זה, והוא עשה זה, ריבר. גם עליו מלאכי השרת ידברו עליו רע למעלה, כמו שאמרו במדרש משלי, פרק י"ד שהזכרנו בהתחלה. לכן, נסיים החפץ חיים, שער אדונה פרק רביעי. צריך שהאדם ידע בנפשו, בעודו בחיים, כי בעת שהוא דן את חברו, בין לתו בין למותיו, בדיבורים שלו ממש, הוא מסדר את הדין לעצמו. זהו. פה נתגלה, כמו שאמרנו, סוד ראש השנה, צורת המשפט, לפי ההנהגה של האדם, המרחם ירחמו עליו, אדם לקו זכות ידון אותו לקו זכות, המבטר יבטרו לו וכו' וכו'. אז אם אנחנו רוצים סנגורים, מחפשים עצות, זו העצה. איך קוראים את זה? זה שיחה בפני עצמה, על ידי לימוד מוסר, על ידי שאדם יקנה לעצמו עין טובה ולב טוב, אבל זה צריך. כל לימוד מוסר שאדם לומד, יביא אותו בסוף למצב הזה. כמו שאותו פועל, שלא נבוא לדי ניסיון, לימד עליו שש, שבע פעמים, אמר אין לי, אני ככה, אולי זה, אולי זה. וכבר אמרנו שבספר השאילתות כותב, מי היה אותו פועל? רבי עקיבא. רבי עקיבא, זה נועם מעלה, שלא נבוא לדי ניסיון. אבל מה יוצא? יוצא שאדם פוסק לעצמו איך יהיה המשפט שלו כל שנה. לכן חובה, אין ללמוד מוסר, אבל לא רק זה, אלא לקיים את הדברים האלה. לא לפסוק מיד. אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. כתב השפת אמת, ולמקומו אף פעם לא תגיע. אז לכן אל תדון, אל תדון, אתה לא תגיע למקומו. אז תשמע לך לזה. תדון את עצמך, תראה שיהיה האדם, כמו שאמר החפץ חיים, יהיה מהטובים ולא יהיה מהרעים. תהיה אדם טוב, רק מחמאה, מתוק מדבש, מלמד זכות, מוותר, ואז השראה והשראה עם כל ירצון, שנזכה כולנו לשנה טובה ומורכת, כבר לחתימה טובה, לשנה בקילותיה, אחרי שנה בקילותיה, שנה גדולה וישועה, אנחנו לכל ישראל אחינו, וכן ירצון ולומר אמן.